עכשיו נראה המקום החדש שלנו, ונשאל את החבר'ה מה הם מכילים לנו. כן, זמן הפתיחה, בואו נשאל את החבר'ה על העסק. יש לך 40 לקוחות, שבתוך ה-40 האלה, רק 60 או 70. משהו לפתיחה, תגיד לנו לפתיחה. מה יש לך? Is day one or one day? Publi slova скажи. Скажи умные слова. Какие умные слова есть? Жить парцам. מתוך ה-40 האלה. דני, מה תגיד לנו? כמה מילים. לפתיחה. כמה מילים? לפתיחה. לידים, איפה הלידים? איפה הלקוחות? תגיד לי, איפה? הם בדרך. שואלים אותך, אחי. אז אני יודע, הם בדרך. מה אני אומרת על המקום החדש? שזה רק ההתחלה, חברים, זה רק ההתחלה, זה קרה בשבועיים. חכו שבאמת מתכנן, שיהיה תכנון, זה לא יהיה אימפולסיבי. קובי, תן לנו משהו לפתיחה, אחי. לא טוב ששמים אותי ככה במקום, אני צריך להתכונן לדברים כאלה. אחי, לא מתכוננים. לא מתכוננים? לא? אתה בא למלחמה, אתה לא מוכן לך. שיהיה לנו בהצלחה, אחי, מה אני יכול להגיד לך? ישר. מה אתה מאחל לנו, אחי? לפתיחה, מקום החדש. שיהיה הרבה בהצלחה, הרבה אושר, הרבה נחת, הרבה שמחה, שהכל יבוא בטוב, שבדלת הזאת ייכנס רק אושר, כל אדם שנטפל בו יהיה מאושר, יהיה שמח, יברך אותנו. והכי הכי חשוב, שנהנה אחד מהשני, מאוד חשוב. יש לנו פה... לא, יש בעיה עם הדפסה, אני צריך לא קלטתי את זה. Вика, ну, скажи нам что-нибудь, пару слов на открытие. Я так рада, что открылось такое прекрасное место с такими замечательными людьми. Надеюсь, что у нас будет очень много клиентов, и мы сделаем большой профит.